סימן תוף ריש למד סעיף A, כשהכשירו בשתי דפנויס או עשויויס כמין גם בטפח וצורס פסח, כמו שמבואר לעיל בסעיף בייס, שסוכה שיש בה שתי דפנות כמין גם, דהיינו סוכה שיש בה שתי דפנות שמחוברות יחד אחת לשנייה, כמו האות ד' כמו האות ריש, הדין הוא שאת הדופן השלישית אפשר לעשות על ידי דופן טפח ומשהו, והוא יעמיד את אותה דופן תוך שלושה סמוך לאחת מהדפנות הקיימות, נמצא שיש כאן דופן של ארבעה טפחים. אותה דופן היא של ארבעה טפחים, שלושה טפחים על ידי לובוד ועוד טפח של הדופן עצמה. יוצא אם כן שיש בסוכה הזאת שתי דפנות שלמות ואחת, דופן אחת על ידי לובוד, טפח ועוד לובוד. אז אומר השולחון ערוך, כשהכשירו בשתי דפנות העשויות כמין גם בטפח וצור הספסח, אפילו אם יש בשתי הדפנות פתחים הרבה שאין בהם צור הספסח, יש בהם הרבה פתחים ואין בהם צור הספסח, יוצא אם כן שכשתצטרף כל הפרוץ יהיה מרובה על האוימד כשאירו. אף על פי שבסוכה הזאת בסך הכל יהיה פורץ מרובה על האוימד, הדין הוא שהסוכה הזאת כשרה. המשדבורם מוסיף כאן שאם באותם שתי דפנות שלמות, באותם שתי דפנות הפורץ של הדופן מרובה על האוימד, זה אסור. מה שכתוב כאן בשולחון ערוך, שאפילו כאשר פורץ מרובה על האוימד זה כשר, הכוונה שהדפנות עצמם יש בהם אוימד מרובה על הפורץ, אלא שבסך הכל, בסך הכל של כל הסוכה, הפורץ מרובה על האוימד, אז הדין הוא שזה כשר. רק שלא יהיו הפתחים בקרנות, כי המחיצות צריכים להיות מחוברים כמין גם. המשנבור אומר שצריך לגרוס כאן שלא יהיו הפתחים בקרנות, כי המחיצות צריכים להיות מחוברים כמין גם, צריך לגרוס שלא יהיו הפתחים בקרן, כי מספיק שיש שתי דפנות שמחוברות כמין גם, זה כבר מספיק בשביל שיהיה כאן שתי דפנות שלמות, שתי דפנות בהריבון, ואז הדופן השלישית יכולה להיות על ידי טפח ומשהו. ובלבד שלא יהיה בהם פרצה יתרה על יוד אמות. אם יש באחד מהדפנות יש בה פתח יותר מיוד אמות, אז זה מאבד שם פתח וזה הופך להיות פרצה, ואז הדין הוא שזה פוסל את אותו דופן. ואם יש בה צור הספסח אפילו ביועיסר מיוד היא קשרה, ולהרמב״ם אפילו יש לה צורת פתח, אם יש לה פרצה יותר מיוד פסולה, אלא אם כן אוימד מרובה על הפורץ. שיטת הרמב״ם, שיטת הרמב״ם גם לגבי אירובין אותו דבר, שמתי אנחנו אומרים שצור הספסח מהני לפרצה יותר מיוד, יותר מ-10 אמות, רק כאשר באותו דופן יש אוימד מרובה על הפורץ. אבל אם באותו דופן אין אוימד מרובה על הפורץ, אז צור הספסח לא מהני ליותר מ-10 אמות. ונהגו עכשיו לעשות מחיצות שלימות, לא לעשות מחיצות על ידי טפח ומשהו ולובוד, אלא צריך שיהיו מחיצות שלמות, צריך שיהיו ג' דפנות עסוקה סתומות מכל רוחותיה, כך כתוב במשנה ברורה. כי אין הכל בקיאים בדין המחיצות, ומי שאין לו כדי צור כל המחיצות, עדיף אז לעשות ג' מחיצות שלימות מדלת שאינם שלמות. נקרא את המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה בסעיף קוטן חוף בייס, כל הפורץ יהיה מרובה. אף על פי שכל הפורץ בסוכה הזאת הוא מרובה על האוימד, בכל זאת הדין הוא שהסוכה כשרה. אומר המשנבור רוצה לומר, על ידי הפרצות שיש בשתי הדפנות, עם שתי הדפנות הפרוצות יחד, באותם שתי דפנות שלימות שיש בסוכה, באותם שתי דפנות יש שם פרצות בדפנות האלה. ובנוסף לכך נוסיף לזה מה שאין ברוח רביעית ושלישית דופן שלימה, אז סך הכל יש כאן פורוץ מרובה על אוימד בכלל הסוכה, הדין הוא שהסוכה כשרה.
אבל אומר המשנה ברורה, אם באותם שתי הדפנות השלימות, באותם שתי דפנות עצמם, פורץ שבוהם מרובה על האוימת שבוהם, הדין הוא שאסור. ודווקא אם הפרצות הן יותר משלושה טפחים, אבל אם הן פחות משלושה טפחים, כלא ווד דומי, זה לא נחשב בכלל לפרצה, ואווה כסוסום, ואין שם פרצה עליה, ואין במוגנבו מריש הסימן שדעתו, זה דווקא אם עושה הסוכה מארבעה תפנות, אבל אם עושה משלושה תפנות לא מהני מדרבונון על ידי לובוד. זה שיטת המוגן אברום, שכאשר המחיצה עשויה מקנים של שתי, אז רק כאשר יש ארבע מחיצות אז הסוכה כשרה. אבל כאשר אין ארבע מחיצות, מחיצות של שתי זה מחיצות גרועות, והדין הוא שזה לא מועיל. על האוימד, ספקות מחוף ג' אפילו אם הפורץ מרובה על האוימד, הדין הוא שהסוכה כשרה, ודווקא אם באוימד יהיה על קולפונים שיעור מקום חשוב, דהיינו פס של דלת פחים. אבל אם אין באוימד פס של דלת פחים, אז זה לא מוקו עם חושו ולא מהני. רק שלא יהיו הפתחים יותר מ-10 רמות, היינו, אפילו עם הסיוט בצורת הפתח, דאבדי לעניין שבס על ידי צורס הפסח אבקסוס וממש, לעניין סוכה חמור יותר, דבאינן שיש שתי דפונותיה מחוברות ממש בזווית ולא על ידי צורס הפסח. בקרנות, בקרן היה לו לומר, דומר גם מחבר בדלייקי בסוכה אל הבית פנות שלמות, דלייקי אל הקרן אחד, אל הדרמוס, אל השמיינן, אף איכד עושה הסוכה של דלת פנות שלמות, שאין לו לעשות פתחים בכל קרנותיה, ואז לא יישאר לו שתי תפנות מחוברות יחד. אבל אם ירצה לעשות פתחים בשאר קרנותיה או להשאיר שתי תפנות מחוברות יחד, אין אוכנה מידי שורי. כלומר, שצריך שיהיו שתי תפנות שהן מחוברים יחד, ובלבד שלא יהיה בהם פרצה יתרה על יוד אמות, דאז אפילו אוי מדנרו בעל הפורץ אוסור, ונחשבת לפרצה ולא לפתח. אם באותם שתי תפנות שלמות יש בהם פרצה של יותר מ-10, לא היא מהני. צורס פסח אפילו ביויסר מ-10, באחשוב פסח מקרי ואין שם פרצה עלי. ונהגו לעשות מחיצות שלמות, רצה לומר שלא על ידי יצות של אבוד וצורס הפסח. ובהלכות של רבי צחוק גאוס ראיתי שכתב גם כן דה למצווה מן המובחר בעניין שיהיו ג' תפנות הסוכה סתומות מכל רוחותיה, ולא יהיה מקום פתוח אלא מקום הפתח בלבד, שיהיה לגמרי סתום. כלומר, כוונת הרמו להגיד שיהיה מחיצות שלמות בלי לובוד וצורס הפסח. המשתבור מוסיף על זה עוד שצריך שיהיו לגמרי שלמות. על הסיבוב נעץ דלת קונדסים בין באמצע הגג, בין על שפת הגג, וסיכך על גבן פסולה. המשתבור המסביר שאף על פי של גבי שבס אמרינן גוד אסיק מחיצוסה, לגבי סוכה צריך מחיצו יסממש, ולכן אם הוא נעץ ארבע קונדסים בין באמצע הגג, בין על שפת הגג וסיכך על גבם פסולה, כי לא אומרים גוד אסיק מחיצוסה לגבי סוכה. ויש מכשירים בנעץ על שפת הגג משום דאמרינן גוד אסיק מחיצוסה, אנחנו מעלים את שפת כותל הבית, מסביר המשנבור למעלה, ויש לסוכה הזאת מחיצות. נקראת המשנבור בפנים ספקות מחופטס פסולה, זה הדעה הראשונה, שאפילו עצפת הגג היא פסולה, ואהבתי לגבי שבס לכולל מאמרינן גודסיק מחיצוסה, לגבי סוכה סביר עלי דבינן מחיצות ממש, ולא מחיצות של גודסיק. משום דאמרינן גודסיק מחיצוסה פירוש, כאילו שפת הכותל הבית מעלה את מחיצותיה למעלה, והרי יש לסוכה מחיצות, ודווקא כשהגג אינו בולט מן הבית ולחוץ, אבל כשהגג בולט לחוץ אפילו לגבי שבס לא אמרינן גודסיק. עוד כתוב המשנבור על המדלף, ודווקא כשהוא על שפת הגג ממש, אבל רחוק מזה אפילו פחות מג' ספחים, לא אמרין אין לובוד וגוד לכולי אלמה, והלוך כדי או א', שמה שבכל גבנה לא אמרין אין לגבי סוכה גוד אסיק. הלוך כדי הראשונה שבסוכה תמיד אנחנו לא אומרים גוד אסיק מחיצוסה. אבל יש כאן בשרציון למד שבאין לו מקום אחר, אין לו לפתור עצמו אף מסוכה זו בלא ברכה. בדיעבד, ואז מה? אבל בתנאי שזה לא יהיה רחוק מהגג מג' טפחים, שאז לא אומרים לובוד וגוד אסיק לכולי אלמה, וגם שהגג לא יבלוט החוצה.